שלום חברים, כאן הפרונס צ'אנל. היום אני רוצה לעשות הדגמה על מחשב ישן רצח שמצאתי ביד גג של הבית שלי. אני אפילו לא יודע של מי זה, גם של מי הסמיילים האלה. כמו שאני בטוח שזה מחשב ישן מאוד, כבר בתרדמת. רואים שהוא בתרדמת טיפה? הנה, בואו נראה. צריך לפתוח את הכרעי לפה. הנה ניקח, לא, טיפה קדימה ולפה. אוקיי, נדליק אותו. הוא מתדלק. טוב, לפי מה שאתם רואים, הקקע הזה פשוט לא עובד. אז בזאת אני נאלץ לעצור את ההדגמה. צריך שזה יהיה קצר, שזה יעבוד, אני אעלה סרטון. תודה רבה שהייתם עם הפרונס צ'אנל. נתראה בסרטון הבא, סאב, לייק, ביי.